בן וינון, בקיצור, בחסות גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ, המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. גו, כוכבי <אז> 8811, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. <אז> בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, טה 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 בוקר טוב כן, שלום לכם, אתם על התוכנית של בן והשני והמחליף, אתם אני בוקר טוב כן, בן, מה נשמע? בסדר. יופי, ומה עולה? חסיד. מעולה. מה מצב הדיכאון? אני לא בן אדם שנמצא בדיכאונות. לא, אבל המרמרת, המרמרת, מה הולך עם המרמרת? גם לא. גם לא. טוב, מה כן? אני אישית לא, אני הרשתי את זה מאבא שלי, מהמכון ההוא של הגשש, ההוא ששמח כל הזמן. כן. אבל יכול להיות ש... בואו, שאולי יש פה בכל זאת אזרחים שקצת מדוכאים. אני פשוט מסתכל רגע על התמונות מקריית שמונה, כ-30 שיגורים. פגיעות גם במבנים. יאיר קראוס מצ... מצייץ עשרות שיגורים לקריית שמונה, פגיעות בש... ישירות בבתים ובמבני תעשייה. אחד ממוקדי הנפילות הוא בפרויקט בנייה חדש למעונות סטודנטים בלב העיר. נתיב אוחנה סיפר כי זה פרויקט שהתחלתי לעבוד עליו שבועיים לפני תחילת המלחמה. נקבעה למחר מסירה ראשונה של הפרויקט, ותראו עכשיו את הנזק. מי אשם? מסירה לא תהיה מחר. אתה רומז שמישהו אשם? רומי לזנגה מצייץ. בימים כתיקונם תמונה כזאת הייתה פותחת מהדורות מרכזיות ומרוכה על כל שערי העיתונים. דרום לבנון הייתה רועדת ומפרפרת כמה ימים וחיזבאללה הייתה חוטפת מכה בלתי נשכחת. אבל בימים האלה תחת הממשלה הכי רופסת ונכשלת אי פעם זה הפך להרגל. מה חטאנו שנפלנו שבראש המדינה עומד כזה רופס כלומניק? אז, לחשוב, אז יכול להיות ששם מה... בצפון טיפה, יש טיפה מרמרת, אבל שמע, אני לא אחראי על כן, זה. כן, אז אני מנסה לחשוב, אם הייתם מדברים ככה בתקופת הבליץ, נגיד בלונדון, אם היו אנשים כמוכם בבריטניה, כאילו מלאי שנאה עצמית, מלאי תיעוב פנימי, שכל הזמן רק ממרמרים, ואתה אומר שאתה לא ממורמר עוד, כן? היכולת להיות מודע היא דבר נפלא, שזה הדבר היחיד. וכאילו, ש... אנחנו בזמן מלחמה, האויב תוקף אותנו, ואתם מאשימים אותנו. הממשלה הזאת, זה, זה בראש הממשלה, זה דבר נפלא. זה, מנפלא, זה מנפלאות, כאילו, והכל כאילו לגיטימי. הכל כאילו לגיטימי. הרי על הרמטכ"ל אתם שומרים כמו בבושקה, כן? בתרוג בספוג, על קציני צה"ל, על חליבה, על כולם, אלה שפישלו, אסור להגיד מילה. אתם תוקפים את קציני צה"ל, תקפתם, אסור להגיד מילה. אבל מי שמנהל את המלחמה, שעומד בראש כוחות ישראל בזמן המלחמה, הדבר הראשון שאתם עושים בשחרית, במקום מודה אני לפניך, אתם מאשים אני, מאשים, אתם קמים בבוקר, מתיישבים, על... כמו שיהודים, מתיישב על המיטה, הדבר ראשון קם בבוקר, מתיישב על המיטה, אומר מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. מה אתם עושים? אתם קבים, מתיישבים על המיטה, ישר מטנפים ומקללים. זה הבוקר טוב שלכם לעולם. ככה אתם מחייכים לעולם, בשנאה. זה דבר לא ייאמן, באמצע מלחמה. וכן, וירו טילים. מה עשו כאילו? תחשבו, תחשבו על, הבלי, על, על המלחמות שהיו בהיסטוריה, אם היה אירוע כזה שעם... תוך כדי שהוא נלחם, יש מתוכו אנשים שפוגעים בעם ובצבא ובמנהיגים שמנהלים את המלחמה תוך כדי המלחמה. אתם קולטים על מה אני מדבר? אתם קולטים את האירוע שעליו אני מדבר? איזה טירוף, כמה האנשים האלה מטורפים? איזה תיעוב צריך להיות, תיעוב פנימי, וזה שתוך כדי מלחמה אנשים נהרגים, חיילים נופלים. כל יום, לצערי, כמעט, אנחנו, ברוך השם שבתקופה האחרונה הרבה פחות, אנחנו מדווחים פה זה, משפחות שלמות, פצועים, נופלים, פציעות קשות, הכל, משפחות נהרסות. לא, הם? כן, כן, ונפלו היום זה, ומשפחה ממשלה אחרת, והיינו, והיינו נופלים, והוא זה, ו, ואני קורא את הטורים, הוא לא רוצה לשחרר את החטופים, הוא פוגע במשא ומתן. הם לא מתביישים. הם לא מתביישים. הם אשכרה כותבים את הדברים האלה בעיתונים שלהם. מה אני אגיד לכם? השם יעזור, זה אומר שהמשיח קרוב. המשיח קרוב, ממש קרוב, שזה חוצפת תשגה כתוב שיהיה בימות המשיח. כשהמשיח יגיע חוצפת תשגה, כן? וישנאו תלמידי חכמים. זה כאילו, זה בנבואות, זה בנבואות, כן? זה מה שיקרה. אנחנו כנראה קרובים בעזרת השם. למה קרובים? יכול להיות שהוא כבר הגיע, הרי לפי הדיבורים זה בעצם נתניהו. אבל uh, תשמע, איך אמרתי לך אתמול, פעם זה היה מעצבן הנאומים האלה, וזה היה פעם. Uh, היום זה הרבה פחות. Uh, אני פשוט מק מקריא uh, לקט ציוצים. הקראתי עכשיו את אברומי והקראתי את יאיר קראוס, הם כולם ממורמרים ומפריעים בבליץ. אגב, הבליץ, האיש משווה את חמאס וחיזבאללה למלחמה בנאצים. נכון. ואת הכלומניק לצ'רצ'יל. לא, חש רק חשוב לי שתטעו את זה, אין נכון, לי מה נכון. להוסיף. נכון, נכון. ברור, כן, כן, מאה אחוז. ברור. הכנופיה הזו, מכונת הרעל הזו המתועבת, מה שהיא עשתה פה לממשלה הקודמת על כלום, על פיגוע. איזה הפגנות, איזה ריקוד, יואב קיש, האיש שעוד לא הרס הכל, אחרי שהגחיך את עצמו והקיא על עצמו בפרשת פרס ישראל, רקד שם בהפגנה יומיים אחרי הפיגוע בבני ברק. ועכשיו אסור לזה, כי עכשיו אנחנו, אנחנו מאתרגים את הקצינים. כל מה שפורסם על המחדל של השבעה באוקטובר, של הצבא ושל המודיעין, של השב"כ, אבל הכל, לא 90 אחוז, פורסם אצלנו. אצלי, בידיעות, בעובדה בעיקר, בכל ערוצי התלבלה. אלה יושבים הליצנים שלם באולפן, שאתם יודעים של מי, ומקשקשים את עצמם לדעת עם שטויות. הכל מתפרסם אצלנו, וכמובן שכל החיים כבר קיבלו את האחריות, חוץ מהרופס. אבל הנה נשמע, נשמיע לכם רגע את איסס חרוף, <coughs> שהוא עוד שמאלן, כידוע. מקנא במי שמסוגל להישאר אדיש לשמאלן שמתרחשת באמת. בשעות אלה במדינת ישראל. הרעשה כבדה על קריית שמונה, מבצע חטיבתי בג'נין, צה"ל נלחם בחירוף נפש סביב שיפא בעזה, ואילו ראש הממשלה עסוק בדבר אחד, לפטור מגזר שלם משירות צבאי כדי לוודא את צרילותו הפוליטית. הממלכה עולה בלהבות, אבל העיקר שהמלך ישרוד. אני מוסיף שהוא ביד השנייה שנשארה לו פנויה, ממשיך להרוס, לפרום, פשוט להעלות באש את הברית האסטרטגית בת ה-50 שנה עם האמריקאים. בינתיים התברר, כאילו, על הדרך שאילון לוי פוטר סופית. כן, היה מסבירן אחד שידע לעשות את זה, עם אנגלית בריטית, כי הוא פשוט משם, מחודד, עם חוש הומור, אבל מפטרים אותו. רשף לוי פרסם אתמול בטוויטר מודעה, דרושים מסבירנים למערך ההסברה הלאומי, חנפנות יתרון, אנגלית חיסרון, פרטים במיאמי. ובפינתנו... היום לפני שנה, אז אתמול סיפרתי שזה הלילה שבו גלנט נשא את הנאום הזרה שלו, כן, אתמול. התמה, חוץ מהמשיח וכל הממבו ג'מבו הזה, הייתה שאתם טוענים שהוא הוזהר. זה שהאזהרות האלה, כולן, שודרו בשידור חי לעשרותיהן, זה אתם טוענים שהוא הוזהר. אז האזהרה המרכזית כמובן הייתה ששר הביטחון שלו, שגם הוא כמו כידוע שמאלן בזוי מהקרן החדשה, יואב גלנט, הזהיר אותו בנאום, וזה היה אתמול. היום לפני שנה, אני מקריא לכם קצת כותרות, ליל מחאה היסטורי בישראל. הפגנות ענק ברחבי הארץ, בכיר במשטרה, איבדנו שליטה. בכירים בליכוד, לוין צריך להתפטר, הביא את ישראל לסף מלחמת אחים. השר שיקלי, טעינו בניווט. יהדות התורה תומכת בעצירת החקיקה, ו... חבר הכנסת רוטמן, ציטוט, נצביע מחר על שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים כמתוכנן. ספוילר, זה לא קרה. עוד כותרת, גורם ביטחוני בכיר מסביר את דברי השר גלנט. בתדרוך הכתבים הצבאיים, אני מצטט: "כל הזירות בוערות ונפיצות. ראשי מערכת הביטחון סבורים שבמזרח התיכון מסתכלים על המשבר החריף בארץ ורואים בו הזדמנות. יש ירידה בהרתעה הישראלית, ואויבינו מזהים שישראל מבודדת ובינלאומית יותר מאי פעם". והדבר האחרון שהשמעתי לך, פשוט תשמע את יוליה מלינובסקי, היום, היום לפני שנה. חברת הכנסת בישראל ביתנו. קראתי לזה ועדת אגרנט 2. אבל זה דברים הרבה יותר חשובים, עוד יותר חשובים, שאני לא יכולה לדבר עליהם, אבל מי שהיה באותו דיון יודע, ועל זה אתמול שר הביטחון התריע, חלק מהדברים, ועל זה ביבי לא רוצה להיכנס קבינט, כי הוא יודע מה, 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 מה הולכים להגיד שם. תקשיבו טוב, כל החברי קואליציה וכל השרים אנחנו נמצאים במצב של ערב יום הכיפור, מלחמת יום הכיפור. ואחר כך כולכם זוכרים מה היה. כולם ידעו, כולם שמעו, ואף אחד לא רצה לעשות כלום. יהיה פה ועדת חקירה בסוף. ועדת אגרנט 2. זה כמובן בתנאי שעדיין אנחנו נהיה דמוקרטיה ונוכל לחקור את עצמנו. אריאל שנאבל מצייץ, אסור לנרמל אפילו לדקה את העובדה המשוגעת שמפלגות השלטון עסוקות כל הזמן בהמצאת עוד קומבינות, טריקים ושטיקים שמטרתם אחת בלבד, והיא להמשיך את ההשתמטות הגורפת של מגזר שלם שנמצא בשלטון מהגנה פיזית על המדינה, פשוט טירוף. עקיבא נוביק מרטויית את זה וכותב, זה לא ייאמן, כמה מהאנרגיות של ראש ממשלת ישראל מושקעות כרגע בקיבוע האפליה נגד הציבור הציוני במדינה. הישרדות פוליטית בכל מחיר. מקודם טעיתי ואמרתי אה, רשף לוי במקום רשף שי כמובן, אחד מהכותבים מה של ארץ נהדרת. כן, בבקשה. טוב, מה אה, שיפה, אה, שאתם ממשיכים להשתמש בטיעון, <laughs> באמת, חסר <coughs> הגבולות האלה שראשי מערכת הביטחון הזהירו. <coughs> אני מנסה להבין, כאילו, איך אתם לא מתביישים? איך אתם לא מתביישים להשתמש בטיעון שהצבא ומערכת הביטחון הזהירו? מפני זה שהולכת להיות מלחמה. אם הם הזהירו מפני, מפני כך שהולכת להיות מלחמה, איפה פאקינג הם היו בשבעה באוקטובר? למה הם אישרו לעשות מסיבה על הגבול? למה הם לא הקשיבו לתצפיתניות? למה הם לא איבו את הכוחות? למה הם לא אה, אה, הקפיצו את הכוחות באותו לילה כשהיו התרעות? איפה היו כל האנשים וכל הקצינים? מה אתם מבלבלים את המוח? מה אתם מבלבלים את המוח? אנחנו התרענו, הם התריעו. אתם הרסתם את המדינה! אתם הרסתם את המדינה! אם הייתה לכם אחריות באמת שזה קטסטרופה, אז למה לא הפסקתם? אז למה המשכתם לפגוע בצבא, אם ידעתם שהולך להיות אסון? מה אתם כל היום מאשימים את נתניהו? מה אתם כל... איפה האחריות שלכם? מה אתם מבלבלים את המוח? למה פגעתם בצבא? למה אמרתם ש... למה סירבתם לשרת במילואים? למה אתה אמרת, אני לא אשלח את הילדים שלי לצבא? למה אמרת, אני יוציא מפה את הכסף שלי? למה הפרעתם לתפילות ביום כיפור ובשמחת תורה? למה? למה עשיתם את זה? למה הרסתם את המדינה? למה פגעתם במדינת ישראל? למה החרבתם? מה אתם מאשימים בכלל? בגלל הרפורמה הזאת? הרי לפני הרפורמה זה היה הקורונה, ולפני הקורונה זה היה המשפטים, ולפני המשפטים זה היה הצוללות. זה הכל שקר, גם עכשיו אתם ממשיכים עם הזה, עם התבלה. הנה, נגמרה הרפורמה, גם כשירדה הרפורמה ונשאר רק דבר אחד שעשו עם הסבירות שם וזה, המשכתם, המשכתם לגמרי. אל תשקרו, אנחנו יודעים את האמת. אנחנו יודעים את האמת, תפסיקו, אתם שקרנים. אתם שקרנים, אתם ארזתם את המדינה. אתם הובלתם לאסון. האויב ראה, חשב שאין צבא, חשב שאין צבא, ואמר, זה הזמן לתקוף. אתה באופן אישי עשית ריטוויט לכל מ״מ, פרסמת את כל מה שאנשי הצבא, כל מי שקרא לסרבנות, אתה צייצת אותו. אתה באופן אישי. צייצת כל מי שקרא לסרבנות. כל מי שאמר לא נשרת, כל המ״מ והסייבר וחיל אוויר וטייסים. אתה באופן אישי עודד את הסרבנות, עודד את הפגיעה בכלכלה. אתה באופן אישי, אתה, השקמה, כל החבורה הזאת. מה אתם באים בטענות? היזהרנו, התרענו, איפה הייתם? איפה הצבא היה? מה אתם מבלבלים את המוח? סתמו את הפה! סתמו את הפה! זה רשום על הידיים שלכם, הדם על הידיים שלכם. אתם אחראים. אתם הרע... אתם פגעתם בצבא, אתם פגעתם בקודש הקודשים, בכל מה שקדוש פה, בצבא, בביטחון, בכלכלה, ביום הזיכרון, ביום העצמאות, ביום הכיפורים, בשמחת תורה, אתם בכל מה שקדוש, אתם ניתצתם ושברתם, הכל. אתם עוד באים בטענות? אתם עושים את זה תוך כדי מלחמה, אתה פותח את הבוקר ב... מקריא לי איזה לזנגה אחד. לזנגה, אני לא יודע מי זה לזנגה, אתה מקריא לי ציוצים של מישהו שקוראים לו לזנגה, שאין לי מושג מי הוא, כן, ואתה מאיזה ממורמר אחד, כן, שאתה, זה, זה, לאן הגעתם? לאן הגעתם? לאן בזמן מלחמה שנופלים פה חיילים? אין לכם טיפה, טיפת יושרה, טיפת עמוד שדרה. אתם מדברים על ערכים? אתם מדברים על, אתם האנשים הכי פחות ערכיים שיש במדינת ישראל. הכי פחות ערכיים. אין לכם טיפת יושרה, אין לכם מוסר, אתם לא מוסריים. אתם לא מוסריים אחרי מה שעשיתם. תהיו בשקט, אין לכם זכות. אין לכם זכות להפגין, אין לכם זכות לדבר. אחרי מה שעשיתם, אין לכם. אני רואה את האחים לנשק החוצפנים האלה עושים לי הפגנות. תסתמו את הפה, אין לכם זכות לדבר. אתם סרבנים. על החרדים אתם מדברים? עכשיו בזמן מלחמה, הגיע הזמן, עכשיו צריך לפתור את העניין עם החרדים בזמן שנופלים חיילים? די עם השקר הזה, זה הכל קומבינה פוליטית להפיל את הממשלה, זה כל מה שאתם רוצים. הרי אם יהיה תיפול הממשלה ופתאום יהיה איזו התכנות עם, עם גנץ להקים ממשלה עם החרדים, לא תכניסו אותה לממשלה ותדחו את העניין הזה, תגידו לבג"ץ שאי אפשר, מה אנחנו לא יודעים? הכל קומבינה פוליטית, שטויות במיץ עגבניות, אין כלום, למה ממשלת השינוי לא עשתה שום דבר? הייתם שנה וחצי בשלטון, למה לא גייסתם את החרדים? למה לא גייסתם את החרדים? הם לא היו בקואליציה, הם לא... זה מה אתם משקרים? כמה אפשר עם השקר הזה? אי אפשר לחיות ב... ב... במציאות של כחש. אי אפשר למצוא לחיות במציאות של כחש. את תח... החרדים עכשיו? היועמ"שית, היא תקבע לנו מה יהיה החוק? מי היא בכלל? יושבת עם הקואליציה, היא קובעת מה החוק, כן או לא. באמצע מלחמה ראש הממשלה צריך צריך להתנהל لي, על העניין עכשיו של גיוס חרדים, הפארסה הזאת. כאילו שעכשיו יתחילו להתגייס חרדים. צה"ל ערוך בכלל לגיוס חרדים? מה זה השטויות האלה? כמה הבלים. אלוקים שישמור. יואב, תביא לי עוד מיץ פטל בבקשה, אבל של ענבים. תודה. אתה אפילו כבר לא גימיק. פעם זה היה גימיק, זה היה מגניב, זה הרענן. עשיתי שמונה שתיים אתמול בפטריוטים. בחור עם כריזמה. שמונה שתיים. מסתבר שדי אוהבים את הקטע. אוקיי. אפשר להתחיל? תודה. כן. וכפי שאני אומר לך כל פעם, היו ימים ארוכים לצערי שהייתי מתרגז מהשטויות האלה, אבל הם חלפו. שימו לב, עכשיו אתם רוצים לפתור את הנושא של החרדים כשנופלים חיילים? זאת אומרת... מי אחראי על החורבן שקורא, זה אנחנו אחראים, אנחנו הרסנו את המדינה כמובן, לא זה שעמד בראשה וקיבל את האזהרות. ואתה לא רצית לגייס את הילדים שלך, הילדים שלי כבר התגייסו, ושתי הבנות התגייסו, וכול, אף אחד לא סירב, ולא הייתה סרבנות. מה, הדבר היחיד שהיה זה איום להפסיק להתנדב למילואים, וגם זה לא באמת קרה. וברגע שקרה מה שקרה, כולם טסו כמו נמרים, גם לקוקפיטים, וגם לתאי הנהג, והטען, והמפקד בטנקים, ולכל היחידות המיוחדות, והמזל שלנו. שהייתה מחאה שהיו פה אופרציות כמו אחים לנשק שהצילו את המדינה כשהאפסים המאופסים, המופרעים והפושעים <הם> שמנהלים עכשיו <קרב> <אחשב קרב> את המדינה הזו, <laughs> היו פה, <קודה> eh, <קודה> כאילו <קודה> הרי, הרי הם לא מסוגלים להתמודד עם כלום. הרי אם לא היו אחים לנשק, עד עכשיו אנשים עוד היו תקועים בעוטף. ושלא יהיו אי-הבנות, אני מקווה, כן, אם הם יעזו להרים יד פעם נוספת. על הדמוקרטיה המקודשת, על אחד משני העקרונות של המדינה הזאת, יהודית ודמוקרטית, הכל יקרה מההתחלה, רק הרבה יותר גרוע. רק זה שאני רוצה פשוט להסיר את הספק. עכשיו, זה אתם ואתם ואתם. זאת אומרת, מה קרה, מה קרה לאחריות של ראש הממשלה, שהוא מסביר במיליון אינסרטים שהשמעתי לכם פה? בישראל, כמו בכל דמוקרטיה, הדרג המבצעי ממליץ. הדרג המדיני קובע, האחריות שלי, עכשיו זו המשמרת שלנו. אני יודע לשלם את המחיר ולקבל את ההחלטות, את זה הוא אומר על הכסף הקטרי שאייזנגוט כזכור הביא. להגן על הדבר הזה זה תועבה. מסוג התועבות הגדולות ביותר, וכל הדבר הזה בסוף יתפוצץ אחרי שהוא ייקח, יצרור את צרורותיו ואת גבירתו שמנהלת עכשיו את המדינה, ויצטרף לבן במיאמי, אתם תישארו פה בתוך המיץ הבאוש הזה, שאתם בוטשים בתוכו. אנחנו קורקטים. אם זה היה בנט או לפיד, מה שאתה איתו עושה פה. די, נו, באמת. תגידי, מה עובר עליך? אם היה, אנחנו קורקטים, אם זה היה בנט. כן, לא, לא, אתה לא, ברור, ברור. תקשיב, תקשיב, איך אמרת? אתה פשוט יורד מהפסים. מצוין, ואני אגיד את זה. אם זה היה בנט או לפיד, אתה היית עכשיו צורח וצווח ומסביר שיש הרוג בזמן מלחמה. תגיד לי, אתה מבין איפה אתה נמצא? אתה מבין באיזה שפל ערכי אתה נמצא? זה בדיוק מה שעשית. אתה מבין באיזה שפל ערכי אתה נמצא? זה בדיוק את המוח עשיתם עכשיו בתקופתה של הממשלה הקודמת. בדיוק את זה, מה אתה מבלבל כולל את בדיוק את זה, כולל הפגנות, ל... כולל במלחמה. ריקודים על אדם, נופל? כולל מכונת נ... רעל עם המגפונים. נהרג בן אדם במלחמה, אתה ישר בעניינים פוליטיים. לא, זה פשוט מטורף. עשיתם את זה אתה עוד ישר ועוד, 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 לא, זה ועוד, זה ועוד על הרבה פחות. אתה פשוט כי מטורף. כי אתם אנשים מתועבים <laughs> ברמה הכי גבוהה של התיעוב. ואנחנו... הפוך, אני מכיל ואני עדין ואני מדבר באנדרסטייטמנט, אבל מה שקרה זה שאתם והחבורה שמנהלת פה את המדינה הביאה את ישראל לחורבן, לקחה מותג מצליח של המדינה המצליחה ביותר בעולם, והיא פשוט מפרקת אותו. אגב, בזמן שאנחנו מדברים והם מנסים לקמבן את הגיוס או את האי גיוס, הם גם הורסים את המדע, הם הורסים את המחקר, הם הורסים הכל. העיקר שהברית בין בן גביר התועבה, שאתמול אמר שאוהדי הפועל תואבה, תל אביב תואבה, מקללים תואבה. את הצבא, כן? נו. יש לנו איזה עשרים הרוגים במלחמה הזאת. וגולדקנופ, ההוא עם, עם הצעיפי משי ותיקי ות הלואי ויטון, זה קואליציה שיש לה רק מטרה אחת, למלט את הדחליל מעונש ולהשמיד את המדינה. תשמע, בן, אתה יורד מהפסים. אבל ככה אני אוהב. אבל אתה יורד מהפסים. אתה תיאלץ לחיות עם זה. לא, סבבה, מעולה. איך אימא שלי הייתה אומרת? אני לא מאמין שאתה נהנה. קח את הצ'ימי הצ'ימידאנצ'יק שלך ותום פולפנים זה לא טוב לך. אני לא מאמין שאתה נהנה. הרסתם את המדינה. בן אדם מלא שנאה לא נהנה מהחיים. נכון, אני לא נהנה מכיוון שכל הצפון מפונה. אתה לא נהנה. והעוטף עוד לא חזר. אתה מלא שנאה. ויש לי 200 אלף פליטים בישראל. והמעמד הבינלאומי שלנו הוא בשפל המדרגה. ואתם הרסתם גם את הברית עם יש אחד בשם אריאל כהנא, כן? עיתונאי בולט ובכיר בישראל היום, ראיין את דונלד טראמפ, ואם אתה לא שמעת מה הוא מספר אחר, עזוב רגע את הכותרות. אני כבר מחכה שאריאל כהנא יכתוב משהו הפוך, קהנה אומר ואז אתה את את תגיד שהוא, אית, שהוא לא עיתונאי. Uh, יכול להיות שטראמפ עקף את, ד... את ביידן משמאל, לא סתם הוא אומר תסיימו את המלחמה, שאלנו אותו כמה וכמה פעמים, האם אתה תומך בישראלים ביעד של חיסול חמאס, והוא חד משמעית לא רצה לומר את המילים תחסלו את חמאס, זה המשיח שאתם מחכים לו. הרי אפילו טראמפ סיפר בקולו, no. שיומיים לפני חיסול קאסם סולימני, נתניהו שאמור היה לעשות את זה, השתפן וירד מזה. כן. זה הדחליל שאתה מגן עליו. Okay. ומדבר על ממורמרים. עכשיו אני רוצה... בסדר, בן, שמענו אותך. שמע, החבילה הזאת, אתה יודע, אתה רתום לחבילה הזאת, היא תרדוף אחריך, ובכל כן, מקום אחד שתגיע. כן, ואומר לך תשמיעו לי את זה, ואני אסתכל, ואת ואתה יודע מה הקטע? כשאתה מתנדד במדרון, כשאתה לא מתנדד במדרון, שאתה אומר. ואז אתה נמרח על הקרקעית, כן. סופר עד שלוש, ואז באה החבילה הזאת וקוברת אותך. כן, זאת אומרת, אתה לא צריך לעשות חשבון נפש, אתה על הקללות שלך, והניבולי פה שלך. והתת רמה שאתה מדבר, בשפה הבוטה והגסה והאלימות שלך, אתה לא תצטרך לתת דין וחשבון. אתה, ברור, אתה בכלל, אין, בעיה אין, אתה אין שום זה. בעיה. נתתי כן, לך אתמול, להיות... אני אתן לך גם היום. מה תיתן לי? אתמול עשיתי לך דין וחשבון על מפעלות חיי כעיתונאי, מה יצא, מה קרה, מה לא קרה. לא, לא לי, לעצמך, לא לי. אז את עצמי תשאיר לי. אני לפחות... אתה לא תצטרך לעשות דין וחשבון. על זה שאתה בן אדם אלים, על זה שאתה מקלל, על זה שאתה בוטה, על זה שאתה מדבר בגרסות. אני גם מטרידן, אני גם גרגרן, ורב רבן, הבעיה היא שאני... לא בשלטון, וגם לא רוצה להיות בשלטון, ואני לא מכניסיסט, ואני Aaa לא מביא את המשיח, ואני, ואני לא פוצה כמוך, ואני לא כעס כמוך, גם אני לא בשלטון, בכולכם, לא להצביע עבורי, אבל תסתכלו על מה שקורה מסביב, תסתכלו על מה שקורה במדינה הזאת, תשאלו את עצמכם, האם לפני שנה וחצי מצבכם היה טוב יותר או רע יותר. עוד לא דיברנו על המחירים, עוד לא דיברנו על הכלכלה, עוד לא דיברנו על הקריסה בכל, אבל בכל הזירות, אין זירה אחת, אתה יודע, אין... תחום אפשר אחד אפשר אפילו חקלאות, בחקלאות, בחקלאות שיפרתם את המצב, לדבר... הרי אתם לא חבורה ש... של מופרעים לא. שסוגרת את מכון וולקני עכשיו, מייאת. את המחקר, ה... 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 אנחנו ישראל מובילה בתחום הזה, וגם את זה אתם סוגרים, כדי שיהיה כסף לחרדים. אתה מוכן לשתוק רגע? אני לא נעלב מזה. טוב מאוד. בוא נשמע את שמעון אור. הדוד של אבי נתן שחטוף, שדיברתי איתו אתמול בפטריוטים, תקשיבו מה הוא אמר לי בנושא של התעסקות עכשיו בחוק הגיוס בזמן שיש לנו חטופים. בבקשה. הדבר הזה מרתיח אותי. אני חושב שאין מנדט, לא לביבי. ולא לגלנט, ולא לגנץ, וגם לא ליועצת המשפטית, ולא, ולא לבית המשפט העליון. אין להם שום מנדט לשום דבר. כל הגורמים האלה היו אחראים על ה-70 באוקטובר. אחד היה רמטכ"ל, אחד היה שר ביטחון, היועצת המשפטית לממשלה ובית המשפט העליון קבעו הגדרות של התנהגות של צה"ל, בלי שידעו להסביר או להתייחס לצד של התרבות, של האסלאם, בלי להבין בכלל מה זה התרבות של האסלאם. הם חלק מה... התפילה הזאת של 70 באוקטובר. אין לכם או אין להם שום מנדט לשום דבר. ההתעסקות בחוק הגיוס זה הדבר... זה הדבר הכי אכזרי לעשות עכשיו, זה מסיט אותנו מהנקודה. תעזבו את זה, תנו לזה איזה משהו ביניים כדי שאנחנו נוכל להתעסק עם החטופים. אל תתעסקו בנושא הגיוס, אין לכם מילה. אתם מקוששים קולות, מנסים להראות מנהיגות, אין לכם מנהיגות. אבינתן שלוש שעות ניסה להתקשר ב באוקטובר. איפה היה גלנט? איפה הוא היה? הוא לא אמר מילה. שלוש שעות הוא ניסה לצאת. אמר מילה? המילה? עכשיו אתה מדבר על חוק הגיוס? פתאום, גנץ מדבר על חוק גיוס, הפייטה הייתה רמטכ"ל. תסתכלו ותסתמו את הפה ותלכו אחורה. תתעסקו רק בחטופים. זה מה שהם צריכים לעשות. אוקיי. ממש כאילו, אני לא יודע אפילו איך להכיל את זה. לא יודע גם מי הדובר, אגב. אמרתי, זה שמעון אור, הדוד של אבי נתן, אך התאום שלו. זה לא בדיוק רוצה. התאום, מה זה מה, בן, אל תזלזל בדברים שאתה לא מסכים בהם. זה שאתה אומר מישהו משהו... ששם לכם מראה מול הפרצוף על זה שאתם בזמן אה, מלחמה... תתקדם, אני חוזר בי, תתקדם. סליחה, שבזמן בסדר. מלחמה יש לכם את החוצפה בכלל להתעסק בדבר הזה כדי להפיל את הממשלה, שאתם מתעסקים בפוליטיקה, בהפלת ממשלה. בפוליטיקה קטנה, שנופל בן אדם בקריית שמונה, זה מה שאתה מתעסק, זה הדברים שאתה מגיב. חוסר המודעות שלכם לשנאה התהומית שבה אתם נמצאים. אז אני מציע שתירגעו, קודם כל, כל. זה דבר אחד. אני נזכר שהוא דיבר איך. על הבנת עכשיו, האסלאם. עכשיו, רק בשביל... כל מה שקורה פה מסביב, מעיד אוקיי. על עכשיו, איך, איך נתניהו מבין עכשיו, את האסלאם. עכשיו, עכשיו... הוא כל כך מבין אותם, שהוא אישר להם לפנות חצי מהמדינה הזאת. אתה לפ... אומר? אל תפריע לי לדבר. אל תפריע לי לדבר. אל תפריע לי באלימות. מפת החל כמה חודשים, זמן קצר, חודשיים שלושה לפני האסון, תקשיבו איך דיבר יובל דיסקין שהיה ראש שב"כ, אתם לא תאמינו שבמדינה דמוקרטית ראש השירות החשאי לשעבר, כן, איש ביטחון, ראש הש... אה, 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 השירות החשאי, מדבר ככה על הדרג המדיני, ואלה מדברים בשם הדמוקרטיה. תקשיבו מה הוא אומר איזה חודשיים שלושה לדעתי לפני האסון. בבקשה. <אז> אני פונה אליכם היום. חבריי ראשי הארגונים הביטחוניים, בנסיבות הנוכחיות עליכם לחשוד במבצעים צבאיים התקפים שהממשלה יוזמת ולבדוק היטב את נחיצותם. אם הגעתם למסקנה שיוזמה כזו נגועה בשיקולים זרים, עליכם להתנגד לכך גם בנפרד וגם יחדיו. הבנתם? זה במדינה דמוקרטית. הוא קורא לראשי הביטחון, לרמטכ"ל, לראש המוסד, לראש השב"כ, להתנגד למהלכים צבאיים שהדרג המדיני נותן להם הוראות. אלה מדברים בשם הדמוקרטיה, אתם מבינים? יש פה ממשלה נבחרת, הם לא מקבלים את, את הנבחרות של הממשלה הזאת, הם לא מקבלים את זה שהבבונים בחרו מישהו שלא נראה להם, כן? <אח> שמנהל פה את המדינה, והם פשוט עושים, הם עשו מרד, מרד. כן, הפיכה צבאית. אתם זוכרים שהם דיברו על זה שהצבא כפוף לבית המשפט העליון? זה אמיתי, אני זוכר את זה, זה היה לא מזמן. הם דיברו באמת שמי שכפוף, שראשי הביטחון כפופים לנשיאת בית המשפט העליון לפני שהם כפופים לראש הממשלה. למרות חוק מפורש, באמת הם אמרו את זה. זה היה דבר אמיתי, זה הרי הדבר הזה עוד יילמד בהיסטוריה. אתם תיתנו את הדין וחשבון על מה שעשיתם. אנחנו לא נשכח לכם את מה שעשיתם. אתם, יכול... אתם עדיין בתוך הטנטרום, אתם עוד לא רואים עדיין את הפרספקטיבה. כן, כי אתם אנשים קטנים, אבל אנחנו רואים את הפרספקטיבה. ואתם תיתנו את הדין וחשבון על מה שעשיתם. יבוא היום, ואתם תשלמו על מה שעשיתם. תודה. אנחנו לא רואים את הפרספקטיבה, אתה יודע למה? כי אנחנו רואים מה שקורה. לפרספקטיבה, אני באמת משאיר את זה להיסטוריה. יש לי תחושה שבוא נאמר, אה, השם שלך למשל בהיסטוריה לא יהיה שוס גדול. אבל זה לא כרגע מענייננו. מה שאנחנו רואים זה שממשלת האפסים, המאופסים, חדלי האישים, המושחתים, הרקובים והמופרעים, הצליחה לקחת את המדינה המצליחה בעולם, בכל התחומים, שהיה בה גם רמה סבירה של ביטחון. ולפרק אותה, פשוט להשמיד אותה, אבל בצורה יסודית, הם עברו דבר דבר. עכשיו כשהם עומדים בתוך החורבות, כשקריית שמונה מתחילה להזכיר את דרזדן, אז euh, הוא, הוא שלף לי את יובל דיסקין, שהוא לא ראש שב"כ מ-2011, אגב כל מילה שהוא אמר נכונה? כל מילה שהוא אמר נכונה, לי אין גרם של אמון באף אחד מהכנופיה הזו, הכל זה שיקולים זרים. כן? על, לא להתעסק עכשיו בגיוס חרדים. אז מתי להתעסק? הרי בסוף היסטורית, דוחים את זה כבר 15 שנה, וזה לא שמישהו החליט עכשיו להפיל את הממשלה. זה סופה מושלמת שהגיעה בגלל שכל הדדליינים נגמרו. כל ההערכות פגו, והכל היה ידוע מראש אגב לממשלה. תקשיבו לחרדים. החרדים, החרדים אומרים את זה היום לנתניהו. ידעת, ש, ידעת שזה הדדליין. כל הזמן דחית, דחית. למה הוא דחה? שורה תחתונה, הדבר היחיד שמעניין את האיש הזה, זה להמשיך להיות בשלטון, לשפץ את הבריכה. אה, זה בזמן מלחמה מותר לעשות. לשפץ את הבריכה בבית בקיסריה, את כל המעונות, ששני אה, אנשי שב"כ של 730 ישמרו על הבטלן במיאמי, ואנחנו נמשיך לשלם את כל זה. תודה. בסדר. בן וינון, בקיצור... בוא'נה, תראה לי את מי נכנס פה לאולפן. זימלימות מ... זה. חבר'ה, אורט רמלה נמצאים פה אצלנו עכשיו באולפן. כן, חבר'ה, מה נשפתח לו מיקרופון לבחורצ'יק הזה, הוא נראה לי בסדר. אל תגיד לי לא. אתה תדבר עכשיו. כן, מה שמך? שלום. מה קורה? <laughs> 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 מה, כולם פה נעלמודו? <laughs> אין פה אף אחד ש... אני יכולה. 아, את יכולה. אני יכולה, אין מה לך. בואי, שבי פה. שבי, תן לה, תן לה לדבר. תן לה. <laughs> כן, מה השם? שימי אוזניות, שימי אוזניות. מה השם? מעיין. מעיין, מאיפה, מאיפה את? מרמלה. מרמלה. מה המצב ברמלה? קשה. <laughs> קשה? מאוד קשה. למה? <laughs> לא, את האמת, אנחנו מסתדרים אחלה. אנחנו כן? מסתדרים אחלה. דווקא כיף. כן? אתה מוזמן לבקר. אוקיי, השוק ברמלה, שמעתי, הוא חבל על הזמן. וואי, פצצה. באמת? אם אתה הולך לשם, תיטם רק את הסלמית של הטוניסאי. אה, <laughs> <laughs> שמעתי, שמעתי. רגע, okay, מה עם החומוס? זה... <laughs> איך זה נקרא, סעיד? חליל. חליל, חליל. לא משנה, אחמד, משהו, כן, ערבי כלשהו. שם של ערבי, כן. בדיוק. אבל אחלה חומוס, אגב. כן, תאמת אחלה חומוס. בסדר, אוקיי, תגידי, מה, אז מה אתם מאורט רמלה, מה זה הבית ספר הזה? זה בית ספר, את האמת זה בית ספר מהמם. באמת? אני אוהבת להיות שם. אוקיי, זה בית ספר רגיל? זה בית ספר, זה בית ספר מקצועי. אה, אוקיי. מה לומדים? מה לומדים? אה, אוקיי. יש תיאטרון ויש רדיו. אני אני כמובן ברדיו. בתקופתי אורתאי המסגרות. אוקיי. רדיו. את האמת? אין על רדיו. אוקיי. אני רואה שקר, אין על רדיו. זה הכי טוב שיש. מה יש ללמוד ברדיו? פותחים מיקרוס ומדברים? ויש גם ספרדית. בדיוק. אנשים שאוהבים לחפור פשוט תחפרו. בדיוק. במופלא ממך אל תחפור. תגיד לי, הקיצר באיזה כיתה את? יוד. אה, יוד. כן. יפה, יישר כוח. חבר'ה, תודה שבאתם. למה תודה... בלי, למה המצלמה לא מתאר שהציבור גם יראה אותה? רואים רק אותך ואת הילד. לא, רואים, רואים אותה, רואים אותה. <laughs> לא אצלי. אה, לא <laughs> <מצלמה. laughs> במאי, תן לי בבקשה... מעיין אמרת, נכון? במאי, אני... כן. <laughs> כן. טוב, לא יודע, יש פה איזה בעיה במצלמות כנראה. <laughs> אפשר לראות אותה בבקשה במדינה הזאת? איך שרפת את המצלמה? או. שלום. שלום. <laughs> <laughs> אחלה. טוב, תודה, מעיין ושאר התלמידים. תודה, תהיו תלמידים טובים, תכבדו את המורים, תכבדו את ההורים, תשרתו את המדינה, תהיו אזרחים טובים למופרית. אין כמו המדינה הזאת. יישר כוח. אם אנחנו לא נגן עליה, מי יגן עליה? יישר כוח. תודה שבאתם. החרדים אולי. כן, אז כן, איפה היית, בן? אתה... מה, מה? זה הקונספט? התחלנו קבלת קהל עכשיו? לא יודע, פתאום נכנסו לפה איזה חבר'ה, אני לא יודע מי... זה, אמרתי להם, שבו, מה אני... ברור, מה, אור אני, נכנסו. אצלנו מכניסים אורחים, זה לא כמו אצלכם. ברור. תגיד, ברור. אה, הקונספט מקובל עליך, עושים פגרה, אבל מיש... בפגרה כל חבר כנסת מתחייב לעבוד שמונה שעות, ב... להיות בכנסת שמונה שעות. מה אתה אומר? אה, ינון. תתקדם. לא מתאים לכם. אתם לא לא רק תתקד... דיבורים. תת... תתקדם. דקלרציות. אנחנו הצהרתי, הצהרתי, הכל דיבורים, דיבורים. סתם הכל <laughs> חרטא אצלכם, מבלבלים <laughs> את המוח. אבל מה שאהבתי זה שבשעה הקודמת אמרת, אני מכיל, אני עדין, אני מדבר באנדרסטייטמנט. מכיל, למה מכיל? מכיל. מח, כן. ואני מדבר בא... באנדרסטייטמנט. אהבתי את זה. זה מה שנקרא מודעות עצמית גבוהה. כן. מה עוד? לא יודע, תתחיל. מה אני... אתה באמצע, מה אני אתחיל? קדימה, קדימה. מה? לא, הוא התניע, הוא התחיל. יאללה, קדימה. לא, לא, בבקשה, תתחיל. נותן לך היום להתחיל, בבקשה. לא, לא, אתה, נשמה, התחלת. לא, לא התחלתי. כן? דיברת על הפגרה, כן. דיברת על זה שאני מכיל, דבר, כן. שאני באנדרסטייטמנט, וזה, בקשה, אני לא רוצה לקטוע את בקשה. השטף הזה. אז בבקשה, תמשיך. כן. אה, אף חבר כנסת לא הגיע. כך כתבו תושבי הצפון. עכשיו, יצאנו הבוקר בשעה ארבע מהגליל העליון לדיון בכנסת בנושא פגיעה בעסקים בצפון בעקבות מלחמת חרבות ברזל ופיצוי לעסקים בצפון. לדיון לא הגיע אפילו חבר כנסת אחד למעט יושב ראש הוועדה מיכאל ביטון מהמחנה הממלכתי. אה... מבוכה. טוב, לא נורא, זה כנראה לא כזה דחוף. מוטי אלמוז אומר עכשיו ברדיו אחר, ואני חושב שהוא צודק. ביום שחמשת אלפים מתגייסים יודיעו בבקו"ם שהם לא מתגייסים בלי החרדים ושמוכנים לשבת בכלא עד אז, הסיפור ייפתר. חושש שאנחנו לא מש... רחוקים משם. אה, מה שעוד רציתי לספר, אה, זה, זה שאלון לוי פותר... אתם ממשיכים בזה, בס... לא למדתם כלום עם הסרבנות? לא למדתם כלום? לא. לא, אתה אבל יושב פה, אתה יושב בשע, את פה בשעה הקודמת ומאיים, מאיים, נעשה אותו דבר ויותר גרוע. אחרי האסון, אחרי הרציחות, אחרי האונס, אחרי השיסוף ראשים, אחרי החטיפות. אין לך בושה לשבת באולפן, למוטי אלמוס לדבר על זה שלא ישרתו בצבא, ולך לשבת באולפן לא יגיד ושנעשה יותר גרוע, ואתם ממשיכים באותו דבר. לא למדתם כלום. אתה יודע, אני תמיד שאלתי את עצמי, איך שרפו הסמים בימי בית שני כשהיה מצור סביב ירושלים? איך אנשים עשו את הדבר הזה, לשרוף אסמים, תבואה שהספיקה ל-20 שנה של מצור, 20 שנה, ושרפו את האסמים? אתם קלאסיקה של שורפי הסמים. אתם פשוט, אתם ממש על סטרואידים, שורפי הסמים על סטרואידים. זה האנשים שפשוט, זה חרקירי חברתי לעשרות, להרוס הכל, לשרוף הכל, לוותר הכל, שלא תהיה פה חברה, שלא תהיה מדינה. אתם פשוט הורסים את מדינת ישראל. ההיסטוריה פשוט חוזרת על עצמה. הרי זה לא שכולם שרפו את האסמים. הייתה קבוצה מסוימת ששרפה את האסמים. גם בשנה שעברה הייתה קבוצה מסוימת ששרפה את האסמים. הייתה קבוצה מסוימת שסירבה לשרת בצבא. הייתה קבוצה מסוימת שפגעה בכלכלה. הייתה קבוצה מסוימת שעשתה את הדבר הזה. הייתה, זה לא שכל ה... נכון, כולם היו, לכולם יש אחריות על המצב, וכל אחד, וגם ראש הממשלה כמובן שיש לו אחריות, והממשלה, שהם עשו את הרפורמה, ולימין, ולי, ולכל ולי, מי שיש לו מיקרופון, לכולם יש אחריות. אבל הייתה קבוצה אחת ששרפה את האסמים. אתם שורפי אסמים. ההיסטוריה חוזרת על עצמה. אתם פשוט אנשים אלימים. שבכוח מפרקים, לא אכפת לכם לשרוף הכל, תוך כדי מלחמה. זה דבר מדהים. אומר זה שעשה חגיגת פורים עליצה במיוחד תוך כדי מלחמה, והסביר לכולם שזה פורים. אה, טוב. עוד פעם אסמים, אז אנחנו uh, שורפים את האסמים. אז אנחנו שורפים את האסמים. כשיהיה לך משהו להגיד על מהות, אז אני אשמח שתגיד, ופשוט לא תקטע אותי, כי אני התחננתי שתתחיל, ולא התחלת, וכשאני התחלתי, ישר קטעת אותי. נגיד את זה שוב. הממשלה הזו, שהיא ממשלה מופרעת, צריך להודות על האמת, הרסה את המותג שנקרא מדינת ישראל. היא מאשימה את זולתה כמובן, אבל היא הרסה אותו, אגב, גם את הכלכלה. אני מזכיר לכם שדרוג האשראי של ישראל בפעם הראשונה בהיסטוריה ירד לא בתקופת אביגדור ליברמן כשר האוצר, אלא עכשיו. הוא ירד בגלל ההפיכה המשטרית, הוא ירד בגלל התקציב העקום והמושחת, הוא ירד בגלל הכספים הקואליציוניים המושחתים, ועכשיו, כפור, כפי שאומרים, בזמן מלחמה, כשהם הצליחו לבנות רצועת ביטחון בצפון הארץ, בצד שלנו, עכשיו מה שהם עושים, וכל הקשב שלהם, מופנה לאיך אפשר להמשיך ולהנציח את ההשתמטות של מגזר, שלפני עשר שנים היה שמונת אלפים, היום הוא עשר אלף במחזור גיוס, בעוד חמש שנים הוא יהיה שבעה עשר אלף, וב-2050 הוא יהיה רוב. להמשיך ולהנציח את ההשתמטות. ומוטי אלמוז צודק. אנחנו צריכים לקחת את גורלנו בידינו. ובפעם הראשונה שהתברר שזה לא מובן מאליו, שכל האחרים יתגייסו ורק הם לא, זה פשוט ייגמר. לפני זה צריך לנקות ולטאטא את הקואליציה ההרסנית הזו, המשיחית. יש פה מולי הזמנה לכנס פרה אדומה. אני נשבע לכם. כנס פרה אדומה, עם הדנים וגידול הפרות האדומות, זה, זה הכל אגב, זה הכל... לקראת בניית בית המקדש, אפרופו הסמים. אם היה לומד קצת היסטוריה והיה מברר מי שרף את האסמים, והיה מברר משני, מהפעמיים של חורבן בית של עם ישראל האומלל. בפעמיים האלה זה הפעמיים שבהן הקיצונים והסיקריקים למיניהם תפסו את השלטון, מרדו באומות העולם, צרחו ולגלגו על, על מעצמות והביאו אותנו למצדה. שם בדרך לשם אנחנו נמצאים עכשיו. וביטחון המדינה יותר חשוב אפילו מההשתמטות של החרדים. ברגע שב-7 באוקטובר התברר לנו שאין פה מספיק לוחמים, זה כבר לא עניין של פרינציפ, וזה לא עניין של פריבילגיה, וזה לא עניין של שוויון. זה עניין של קיום. אבל הקיום של הקואליציה ושל המנהיג ושל המשיח חשוב להם יותר מהקיום של המדינה. מעולם לא הייתה, בהיסטוריה של אף מדינה, השמדת ערך כל כך מהירה ושיטתית, של מדינה כל כך מפוארת ופורחת, אובדן צלם אנוש של נבחרי ציבור, שחיתות שלטונית מופקרת, אובדן בושה וערכי מוסר והכול. לא השאירו פה אבן על אבן, אין נכס אחד. את מכון וולקני עכשיו הם מפרקים. את המחקר שלנו על בטיחות מזון. האקדמיה של בריחת מוחות מטורפת. אף אחד לא רוצה לגעת בנו במקל של שלושה מטר. שתי המדינות האחרונות, ארה״ב וגרמניה, היה פה הקנצלר, אמר, אנחנו האחרונים שעוד תומכים בכם. פשוט אין לתאר. תראה, אתה כל הזמן אומר שנתניהו פה 17 שנה ראש ממשלה, כמעט ברצף, ובאותו משפט אתה אומר שהייתה פה מדינה מפוארת ופורחת עד המלחמה, עד הרפורמה, והמדינה, אמרת בשעה הקודמת, המוצלחת בעולם. אני רוצה לשאול אותך, כאילו, תנסה לענות לי. אם 17 שנה היה פה ראש ממשלה, מי הביא את המדינה הזאת להיות אה, עד ה, אה, הקטסטרופה של הרפורמה שעשיתם פה? <coughs> ובואו, אתה יודע, נאשים אחד את השני בעניין הזה כמובן, אבל נעזוב את זה בצד. מי עד לפני שנה, נגיד 16 שנה, הביא את מדינת ישראל להיות המדינה, כפי שאני מצטט אותך, המוצלחת בעולם? מי עשה אותה, המדינה, כפי שאני מצטט אותך, מפוארת ופורחת? מי, כאילו, אם יש לו אחריות לפגוע בדבר הזה, אז מי האחריות שלו לעשות את הדבר הזה? אני מנסה להבין. רק נתניהו. <laughs> אתה מבין שאתה סותר לפני, את עצמך כל הזמן? לפני זה היה פה תפוזים. אתה מבין, נכון, נכון, נכון. <laughs> זה האירוע. תמכור את זה לציבור. אתה, אתה, כל הזמן, הרי כש... לפ, גם לפני שנה, כשהיה... כל הזמן בכיתם כמה רע. אתם כל הזמן בוכים. כל הזמן הוא מחריב את היחסים, וכל הזמן אף אחד לא רוצה לגעת בנו, וכל הזמן יש צונאמי מדיני, וכל הזמן אנחנו במשברים, וכל הזמן הכל רע פה. אתם 17 שנה שהוא בשלטון, אתם מייללים. לא היה יום אחד שאמרת שטוב פה כשהוא היה בשלטון. רק כשהיית שופר של הממשלה הקודמת, כל בוקר היית פותח והיית מקריא כמה טוב פה, כן? כמו איזה אחרון השופרים שבאיזה אתר אה, נידח מגזרי היית מקריא כמה את נפלא פה, והיום שר החוץ עשה ככה, ושרת התחבורה העלתה את הטמפרטורה במזגנים של הרכבת וכל מיני דברים כאלה. ממש כאילו משפרר את הממשלה הזאת היית בוקר בוקר. אבל... בזמן נתניהו, 17 שנה, אתה כל בוקר בוכה כמה רע פה. הכל רע, והיחסים, והביטחון, והכלכלה, וזה, הכל רע, כל הזמן. גם עכשיו אתה מדבר על הכלכלה, כשהבורסה פורחת, עברה את האלפיים נקודות, והדולר, והשקל מתחזק, וה וה כאילו, תוך כדי מלחמה, כן? תוך כדי מלחמה, דברים מטורפים שקורים בבורסה, שקורים בשקל, שקורים, הכל לא יאמן, אבל הם... לא, אבל הכל רע. הכל רע, <laughs> כל הזמן, כל היום רע. ואז... כן? אחרי שיש מלחמה, ואחרי שאתם הורסים את המדינה ברפורמה, מה אתה אומר? זו הייתה המדינה המוצלחת בעולם. אז, מה, אז איפה כל מה שאמרת עד אותו רגע? איפה, איפה כל מה שאמרת עד לפני שנה? איך אפשר להתייחס ברצינות למה שאמרת, שהכל רע פה, אם, אם עכשיו אתה אומר שמה שהיה זה היה נפלא, המדינה המוצלחת בעולם? לא שאתה אומר שהיה פה טוב, אתה אומר שזאת הייתה המדינה, המדינה המוצלחת בעולם. אז למה לא אמרת את זה כל ה-16 שנה הקודמות? למה לא אמרת, 16 שנה זו המדינה המוצלחת בעולם? למה לא אמרת כמה טוב פה? למה לא אמרת, המדינה, איך אתה אומר, מפוארת ופורחת? למה לא אמרת את זה? איפה אתם? מה עכשיו אתה מדבר על הקואליציה? מה אתה מדבר על החרדים? אתם הייתם עם מנסור עבאס. אתם הייתם יכולים בכלל לצאת למלחמה עם מנסור עבאס? הרי בנט לא חיסל את סנוואר, בין היתר, כי הוא פחד מזה שזה יפרק לו את הממשלה. זה אני יודע. זה גם יוסי יהושע אמר שהוא יודע. זה איזה, איזה, איזה פשיטה. לא אחד, אז, אז, אז על מה אתם מדברים? על איזה, ממש, איזה קואליציה יש לכם? איזה רוב? איזה מה? מה אתם בסקרים הדמיוניים שלכם? כן, אתם עושים, כן, וכאילו בערוצי התבהלה אתם עושים סקרים. בני גנץ 250 מנדטים, והקואליציה 600 מנדטים, הקואליציה העתידית שלכם 700 מנדטים, וכל הטמטומים האלה וכל השטויות. כאילו מה, אתם חיים באיזה סרט, כאילו, אתם... הכל שקר, הכל שקר, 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 חיים על אדנים של שקר, מציאות על אדנים של שקר. והכי מדהים, אני בטוח במאה אחוז, אני בטוח במאה אחוז שאתם יודעים את האמת. אני יודע שאתם יודעים, כי אתם מרגישים את השנאה בלבבכם. אתם מרגישים שאתם לא ישרים, אתם יודעים את האמת, אני בטוח בזה. אתם יודעים שאתם לא ישרים. אתם יודעים את זה. אתם יודעים שאתם מלאי שנאה, אתם יודעים שליבכם אינו במקום הנכון. אתם יודעים שאתם רוצים שלא יהיה פה טוב במדינת ישראל בשביל שנתניהו ייכשל. הגעתם לשפל המדרגה. שפל המדרגה, ואתם מנסים לעשות את זה עכשיו שוב עם הקשקושים שלכם והעלייה לירושלים, ואתם לא מצליחים לגייס את הציבור, אז אתם נהיים עוד יותר אלימים ועוד יותר מטורללים, ופוגעים ב... ורוצים לפגוע בבית בב... ראש הממשלה בקיסריה, וכל הטרללת וכל הקללות והאלימות. לא יעזור לכם. נצח ישראל <coughs> לא ישקר. הבית שייכבו. השלישי לא יחרב, להפך, הוא יקום. חשוב לי שתדעו שבזמן שהוא נשא את הנאום המגוחך הזה, צה"ל מחלק אלפי צווי שמונה לסדירים ולמילואימניקים. זה עולה מיליארד ומשהו שקל לחודש, בגלל שחסרים פה אלפי לוחמים. זה קורה. כמובן שתכף, עד מחר הם ימצאו את השם, זה אנחנו, זה השנאה, זה, זה סבתא שלי, זה השמאל, זה יובל דיסקין, זה אייזנקוט, זה בנט. אגב, בנט לא חיסל את צינוער כי הוא פחד שזה יפרק לו את הממשלה. זה שקר, אבל בואו נניח שזה אמת. אוקיי. בנט היה ראש ממשלה שנה. אז למה נתניהו לא חיסל את צינוער? הרי לא היה מי שיפרק לו את הממשלה, ושש פעמים הוא קיבל תוכנית העריפה מהשב"כ. שש פעמים. זה הבן אדם שעמד ב-2008 ו-2009 ואמר שהוא יחסל את צינוער ואת החמאס. אגב, תמחקו לחסל, הוא שחרר את צינוער. ועוד 1,047, 1,027 רוצחים. אבל זה בנט, זה תמיד איזשהו בנט. עכשיו לגבי שנאה. תעשו גוגל. נתן אשל, יהודי שהוא הכי קרוב לבני הזוג נתניהו כבר שנות דור, 30 שנה בערך. גם ברגע זה, כשצריך לעב, לעשות איזשהו, איזשהו מהלך פוליטי חשאי, הוא אגב, אפרופו מנסור עבאס, נתן אשל היה זה שכתב את שני המאמרים הראשונים להכשרתו של מנסור עבאס. אחד במקור ראשון ואחד בהארץ. ואחר כך התחילה כל מכונת הרעל והשנאה להכשיר את מנסור עבאס, והבכיר שבה יושב פה מולי, כן, למזלו הרע, אי אפשר לשאוב חזרה את כל הציוצים, אבל מנסור שולח לנו יד, והגיע הזמן, כן? זה הדחלילים שסוגדים לאותו פולחן אישיות שאין בתוכו כלום. אז נתן אשל הוקלט בשנת 2020, מדבר עם איזה גורם מקצועי. ומסביר לו, ואני מצטט, יש את זה, בגוגל, כולל ההקלטה. השנאה היא מה שמאחל את המחנה שלנו. הוא גם אמר, מירי מיר רגב בהמה, אבל לזה אה, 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 אני לא רוצה להתייחס, כי זה סתם קללה. אז למה זאת מתייחס? אה, אה, כי אני, בכל זאת, זה כתוב בגוגל, אני מקריא לכם, זה עכשיו, אה, זה נדמה לי יצא בעובדה. הבהרתי, אה, ונתניהו התקשר לנתן אשל, ואמר הבהרתי, אז הנה. הציבור הזה, אני קורא לו אפילו הלא אשכנזי הזה, כן? מה מחמם אותו? הרי אומר, מה, מה הם, נראה להם. למה הם שונאים את התקשורת? למה הם צעקו, הוא אה מה קרה, לא נוני אכל אותה אחרי הבחירות? הם שונאים הכול. הצלחנו להטריף את השנאה הזו עם מה שמאחד את המחנה שלנו. אנחנו צריכים ללכת כסח רק על זה. עכשיו, בעצם נתן אשל פה נותן הגדרה למה שאני קורא, בעצם בנט היה הראשון שקרא מכונת רעל ושנאה. אם אתם נזכרים, זה לא היה לפני כל כך הרבה זמן. מה האנשים האלה עשו? לממשלה היחידה שהעזה פה להיבחר שאינו, אינו, כאילו, נתניהו לא ראש ממשלה, בואו נעשה ניסוי. מה הם עשו מהרגע הראשון? הם לא קראו לו אפילו ראש ממשלה. הם לא הסכימו לקרוא לו ראש ממשלה. נפל, נפל צלב שלנו בראל חדריה שמואלי על הגדר בעזה. הם הפכו את הלוויה שלו להפגנה פוליטית. כל כך מטונפת, אורלי לב מוקלטת שם אומרת, בתוך הלוויה, עכשיו תצעקו בנט בוגד. הם סכסכו בין קצינים ללוחמים, כאילו הייתה שם הוראה לא לפתוח באש, הכל הזיות כמובן. הם עשו הכל כדי להפיל ממשלה שלא עוד, עוד לא עשתה כלום. כן, בדיעבד, כשאתה מסתכל על השנה של הממשלה הזו, אני מתגעגע אליה עם דמעות בעיניים, בכל הבחינות, אגב, ביטחונית ברור, אבל בעיקר כלכלית. עכשיו, ליברון מחק לגמרי את הגירעון. והנה, כאר, סתם כדי שתבינו את, את הגיחוך, אני מקריא לכם ציוץ. הנאום של עבאס לא נועד לשמאל, הוא לא נועד לאוזניים ימניות. להתחבר לגוש השמאל הערבים לא צריכים לנאום, רק להסכים, אבל בסוף מתברר שמעריכים יותר את העמידה על הזהות היהודית של הימין, ואליה הם מתחברים, כי אנחנו מדברים באותה שפה. ינון מגל. אז כשהיה צריך להתיישר לכיוון מנסור עבאס, שמעו את השריקה במשחוקית הכלבים, כן? האוזן רגילה לא שומעת. וכל השופרות וינון מגל בראשם, אז מנסור אבאס קדימה. המזל הוא שהיה אחד סמוטריץ', אפילו הרב דרוקמן לא הצליח לשכנע אותו, אמר, חבר'ה, אני איתו לא יושב. אבל הם ניסו בכל כוחם, כי בסוף מה שמעניין אותם זה לא המדינה, זה נתניהו. וגם כשמתברר להם באיזשהו בוקר ה-7 באוקטובר שנתניהו זה אסון, אז מיד הם לוקחים את האחריות של הראש, שהוא אשם, ומפזרים אותה, וזה אתם, אתם הרסתם, אתם סירבתם, ואייזנקוט ובנט, והשמאל, וקרן פלס, והקרן החדשה, וקרן וקסנר, ולא, והטייסים, וסבתא שלי, ואולמרט. הרי אולמרט, אתה בכלל במשבר הנדל"ן. נתניהו ישב ב-2015 מול עמית סגל ויונית לוי, ב-2015, שש שנים, ראש ממשלה רצוף, שאלו אותו, מה קורה עם מחירי הנדל"ן? הוא אמר, זה ממשלת אולמרט. אז זו הקונספציה. כן, אבל לא הבנתי מה נתן נשל קשור. כאילו, מה, הרי אתה אומר, לא בחר, אני לא נבחרתי. גם נתן נשל לא נבחר, אני לא בחרתי בנתן נשל. אתה מצטט לי משהו מלפני 20 שנה. נשמה, נתן נשל מסביר לך איך פועלת המכונה שהוא מפעיל. מה לא מובן בזה? נשמה, הרי גם את זה אתה לא מבין. מה, אתה צריך שננקד לך את זה? נתן אשל הוא האיש הכי קרוב לגברת נתניהו ולמר נתניהו. הוא המוציא והמביא, והמכתיר והשמכתיר במשך שנות דור. זה לא שטויות זה עובדו, אבל אתה לא מסוגל לקרוא שום כתובת על שום קהיל. מתי נתן לשן דיבר עם נתניהו? מתי? כל יום. איך אתה יודע? בוודאות. בוודאות כל יום הוא מדבר יום. איתו? כן. טוב, בסדר. לא. הרבה יותר אפילו ממך. אתה יודע עם מי נתניהו מדבר ומי כן. לא? כן, מה אתה יודע? כן, הורחקת כן. מכל, הוא מכל אה, האזור של נתניהו, אף אחד לא מדבר איתך. למזלי הרב, ועדיין אז, אני יודע כל מה שקורה. שם אז אין לך מושג, כן. ולא רק שאני יודע, גם כל מה שכתבתי, ואף אחד לא האמין לי במשך 30 שנה, אין, אין לך מושג התברר כנכון. מה כתבת? מה, מה כתבת? אתה כתבת שמדובר בדחליל, שאשתו מפעילה ירוץ אותו, ירוץ ובנו אותו, ובנו מטיל עליו אימה, ושהוא איש רקוב, שהדבר היחיד שמעניין אותו זה הוא עצמו, שכל השנים מתעניין רק ב... ולשפץ את הבריכה, <בן> ה... ולקבל את השמפניה, ולקבל את הסיגרים. <בן> כל הדברים האלה הפכו לכתבי אישום. כן. ואת כל הדברים האלה קיבלת התראה אסטרטגית. אבל לא היית מעוניין לקרוא את הכתובת על הקיר. אתה רוצה <בח> <היסטקל> שאני אקריא לך <בח> דברים <בח> שכתבת? <בח> דחפת <בח> <התריכפת> <בח> את הראש לתוך החול, כמו בת יענה מאופנטת ולכן הגענו לאן שהגענו, זה הכול. עכשיו תצא לפרסומות, כי זה שר אומר כבר הרבה זמן. שנייה, שנייה, שנייה. אתה רוצה שאני אקריא לך דברים? לא, לא, לא שנייה. אני לא רוצה כלום. אני רוצה שתיקח את עצמך זה, תן לי לדבר. ת, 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 תחלץ מעצמך שנייה. אנרגיה, ותצא לפרסומות כפי שנדרש ממך כרגע. אוקיי, אתה כתבת שיאיר... תן לדבר. לא למה אתה מפחד נמצא ממה שיש לי להגיד? בשום, למה אתה אה, מפחד? סיטואציה של בחירה. ממה אתה מפחד? אני מודה, בלי שתגיד. ממה אני מפחד? אני מודה בהכל אוקיי? אוקיי. יפה. אתה כתבת שיאיר נתניהו ירוץ בליכוד, יתפ, יתפקד לליכוד וירוץ לליכוד. נכון? כתבת את זה. <laughs> מה קורה <laughs> עם זה? <עולת> מה, עולם, <עולת> מה קורה, <עולת> איך <עולת> זה מתקדם? התברר לו, אחד, שהוא יכול להשפיע הרבה יותר בלי לרוץ בליכוד. Mm -hmm. וכפי שאתה, אם אתה רוצה לבדוק איך הוא משפיע, כן. ואיזה החלטות הוא קיבל, כן. לא להוריד את המגנומטרים, למשל, mm -hmm. לסגור את תאגיד השידור הציבורי, למשל, לקבל שני מבטיחים על חשבוננו. אמרת שהוא של ירוץ בליכוד. מור... כן, איך זה, זה מתמקד? איך זה מתקדם? איך ופה, זה... מה קורה עם לא זה? לא הייתה לזה התכנות, וזה, וזה לא קרה, אבל כל מה שאני ניבאתי... אתה רוצה שניתן לך עוד כל מה שניבאתי, כל מה שניבאת

גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. גו, כוכבית שמונה שמונה אחת אחת. כפוף לתנאי החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, הפודקאסטים של 103 FM.